טוב, שלום, מה העניינים? עלו כמה שאלות במהלך הימים האחרונים לגבי S&P 500, אז אני אנסה לעשות סרטון קצר לגבי הנושא, למרות שכבר דיברנו על זה והצגנו את התמונות, ועדיין יכול להיות שסרטון יהיה הרבה יותר אה, יעיל. אז ככה, אז קודם כל נתחיל לדבר על זה שאנחנו מדברים על S&P 500, ככה קוראים את הגרפים האלה, וכאן רשום 1W שזה week, זאת אומרת נרות שבועים, כל נר מייצג לנו שבוע. אוקיי? כל נר אחד כזה התחיל ביום שני בעצם, כי זה שעון המסחר של ארצות הברית, והסתיים ביום שני. ביום שני, שזה היה לצורך העניין לפני יומיים, יום, נחתם נר. הנר שנחתם זה הנר הזה. זאת אומרת, הוא נסגר. נסגר נר שהתקבע בהיסטוריה שלו משני הקודם עד שני האחרון, ועכשיו אנחנו בעצם חיים בתוך נר שהוא עדיין דינמי, הוא לא נסגר, שזה הנר הלבן לצורך העניין. נר לבן זה נר חיובי, אפרופו, ונר כחול זה נר שלילי, שהתחיל למעלה וסגר למטה. נר חיובי זה נר שהתחיל למטה וסגר למעלה. עכשיו, לגבי הנר האחרון, אנחנו נמצאים כרגע בתוך הנר הלבן הזה, ואם אנחנו נסתכל בצד ימין, נוכל לראות שיש פה מחיר, ורשום פה 3 days F0 hours. זאת אומרת שנשארו עוד 3 ימים ו0 שעות עד שהנר הזה ייסגר. נכון לעכשיו, אנחנו לא יכולים לדעת איך הוא נראה, ולכן אי אפשר להשיג על פיו מידע כלפי הגרף. אנחנו קצת מתעלמים ממנו, אבל אם אתם זוכרים, בתמונות היה פה חץ כזה שירה כזה דבר, היה רשום מה אם, ותכננתי, זה היה תוכנית שבעצם מהאזור ההתנגדות הזה שזיהיתי, רצינו להגיע לאזור הקנייה הבא, ואזור הקנייה הבא זה האורדר בלוק, זה בעצם הקופסה האפורה הזאתי, וכמו שאתם רואים, הדבר הזה באמת אכן קרה. עכשיו, אי אפשר באמת להעריך מה יקרה לשוק עוד שבוע, עוד חודש, דברים כאלה. אנחנו יכולים רק לנסות להעריך את שלנו לגבי מהנקודה הנוכחית לנקודה הבאה, וזהו, לא יותר מזה. זאת אומרת, כמו שעשיתי פה היינו כאן, זה היה או שנפרוץ את הקו הירוק ונטפס כלפי מעלה, או שנייצר התנגדות ונשפך כלפי מטה אל המטרה הזאת. וזה האופציות שהיו, וזה האופציה שהתממשה, התחתונה. עכשיו אנחנו נמצאים באזור שהוא אזור קנייה. התנועה הכללית פה היא נמצאת מלואו, יש פה קו אדום שנראה לואו ויש פה היי. זה בעצם, אם אני אצייר את זה בצד, זאת התנועה. יש לנו פה את זה, אז אני אצייר את זה ככה, ואז יש לנו טיפוס קטן, עוד עלייה גבוהה יותר, דשדוש ונפילה. נכון? זה בעצם מה שזה נראה, ולכן החלק הזה, שזה תנועה אחת, זאת תנועה אחת לצורך העניין, וזאת תנועה שנייה. זו תנועה שנייה שאנחנו רואים פה, בציור שאני ציירתי, זאת התנועה הזאת. אוקיי? מהלואו להיי. אחרי שהבנו את הדבר הזה, אנחנו מבינים שפה זה בעצם תחתית התחתית של הגל האחרון, לא ניתן לרדת מעבר לזה, מעבר לזה זה כבר ירידות עמוקות יותר, אוקיי? ולפי, אם נשים גם פיבונאצ'י, פיבונאצ'י זה נוסחה מתמטית שמשתמשים בה לעמוד גלים וסייקלים בתוך פרחים ודברים כאלה, מחזוריות בגדול. בעזרת הגרף הזה שמייצג קווים של פיבונאצ'י, אפשר לנסות להעריך את תזוזת הגל בהמשך. אז אם ראינו שהלואו, בעצם תחתית הגל הייתה פה, וכאן היה הטופ, בעצם פה היה הסוף של הגל, אז כמו שאתם רואים, הדבר הזה באמת הגיע. עכשיו, רק נסביר, לא נעמיק בפיבונאצ'י, אבל בגדול הסוויט פוינט, האזור שאנחנו רוצים לקנות את החזרה של הגל, בעצם מהרגע שהוא הגיע למעלה והתחיל להתנגד, האזור שנקרא סוויט פוינט זה האזור הזה. האזור בין הקווים הטורקיז עד הכחול, שהם בעצם 61% עד 79. אם המחיר נכנס לדבר הזה ומייצר התנגדות, אני אוהב את זה. זה מחזק את ההיתכנות שלי כלפי שינוי מגמה, כלפי כיוון מעלה. אפשר לראות כאן שהמחיר כמעט לא הגיע, אבל כמעט הגיע לאזור המדובר. וזה יכול להיות שזה הסוף, וזה גם יכול להיות שבעצם עוד שבוע אנחנו נעשה את זה. לא ניתן לדעת. אבל כרגע אנחנו בתוך אזור קנייה, המחיר יכול לשחק בו כמה שהוא רוצה. המחיר יכול לשחק מפה עד לכאן, כמה זמן שהוא רוצה, אין תלות בזמן. יכול גם לעשות בגלל שזה כאילו S&P 500 הוא גרף שהוא לא עובד מאוד נקי, ולכן יכול להיות גם כאלה שיפטים קטנים כלפי מטה, שזה דברים שצריך קצת יותר ניסיון וטכניקה כדי להבין את השינויים האלה. האם זה שינוי מגמה או האם זה קצת נקרא לזה סוויפ, איזה
איזה שגיאת כזה, קפיצת מערכת קטנה, כי הדברים לא עובדים פלס, מן הסתם. אז תמיד צריך לקחת מרווח ביטחון כלשהו. אה, אז יש פה כמה מאפיינים שמחזקים את התנועה הזאת לשינוי מגמה כלפי מעלה? לא, עדיין לא. אנחנו קצת מוקדם מדי בזמן כדי להבין האם הדבר הזה מתכוון לשנות מגמה כלפי מעלה או להמשיך את הצלילות כלפי מטה, אבל מה שכן זה אזור פוטנציאלי טוב מאוד לקנייה. עכשיו, או לא לקנייה, אלא בוא נגיד לשינוי מגמה, זאת אומרת שאם נפלנו עד עכשיו, אז מפה אולי נוכל לקבל איזה ריליף, איזה ברייק, איזה זמן הפסקה, איזה פרק זמן קל מסוים שהמחיר יוכל, שיהיה לו מקום לטפס כלפי מעלה. כמה למעלה? לא ניתן לדעת, אבל יש אזורים רלוונטיים שבהם אני ארצה להסתכל על הגרף יותר. עוד שניה נגיע אליהם. אז אמרנו, המחיר יכול פוטנציאלית מתוך האזור האפור הזה, או מכאן, או ממש מאיפה שאנחנו נמצאים, מתחיל לטפס, או קצת יותר נמוך, ואז להתחיל לטפס, אוקיי? ואז הוא מגיע לאזור הרלוונטי הבא מלמעלה, אזור ההתנגדות. אם זה אזור התמיכה, זה אזור ההתנגדות, אוקיי? עוד שניה נדבר על המספרים ספציפית למי שצריך את הדברים האלה, אבל כשהמחיר יגיע לאזור ההתנגדות, שזה עוד שלב מוקדם, אנחנו קצת מקדימים את המאוחר, אני ארצה למכור באזור הזה, כי אני חושב ששינוי המגמה שנוצר כרגע הוא שינוי מגמה יחסית חזק, ואם נקבל טיפה טיפוס למעלה, לא נפרוץ את הגג, זאת אומרת, לא נייצר המשך מגמה ממש חזקה כלפי מעלה, אלא באמת אולי רק איזה רליף, איזה אתנחתא כזאת שהמחיר יכול לקפוץ כלפי מעלה לאזור התנגדות חזק יותר, ואז להמשיך את הירידות כלפי מטה. זה תהיה התוכנית שלי, זה יהיה מצב אידיאלי, שאני אשמח פה להחזיק עדיין את הכסף שלי, כי הבנתי שבעצם אפשר להגיד שהנקודה הזאתי והנקודה הזאת זה שתי נקודות שהן חיזקו את מגמת הירידה. לכן אני לא רוצה לצאת באזור הזה כי אני אהיה בהפסד, אני מחכה לחזרה של המחיר כלפי מעלה, מחירה שלו באזור הלימיטים, באזור הקצוות, ואחר כך לראות מה קורה למחיר. המחיר יוכל או ליפול למטה או שיוכל לטפס ולפרוץ ולהמשיך את המגמה. אני מוכן להפסיד את האזור הזה בעצם, אני מוכן להחזיק את הכסף שלי, את המניה, עד לאזור הזה, למכור אותה כאן, ומקסימום להפסיד את החתיכה הזאתי, ולחזור לעסק מעל, מאשר להחזיק את הכסף עד לכאן, ולהמשיך לראות אותו נופל כלפי מטה, אל הלא נודע, בוא נגיד את זה ככה. אבל זה מוקדם מדי לדבר על הדברים, זה ככה תוכנית באמת במקרו, ממש בגדול, ייקח לנו זמן עד שנבין מה קורה. אני מניח שעד סוף השבוע אולי נקבל קצת יותר מידע רלוונטי, אבל כרגע כמו שזה נראה, אני מאוד אשמח לראות התחזקות של מגמה באזור הזה, בטווח המחירים שנדבר עליו, רגע נגיד את זה. טווח המחירים הוא בין, אזור הקנייה הוא בעצם גדול מאוד, הוא בין 5,400 ל-5,670, 700 אפשר להגיד, ואזור ההתנגדות מלמעלה הוא יהיה בין 5,900 ל-6,150. עכשיו, למי שרוצה להחמיר ולא להסתכם באמת כדי להגיע בדיוק על הקצוות, האזור הזה בעצם יכול טיפה להתרחב, אפשר לדבר עליו מכבר 5,800, להתחיל לחפש אזורי יציאה. זה לא אומר שכשהמחיר יגיע לאזור הזה, זה לא אומר כשהמחיר יגיע לאזור הזה, זהו, אנחנו נפלים ישר למטה, אלא אנחנו נחפש לראות שינוי מגמה. איך שינוי מגמה נראה? עוד שיעור קטן. אם אנחנו מדברים על שינוי מגמה כאשר המחיר יורד ואנחנו רוצים לראות שינוי מגמה כלפי מעלה, אוקיי, אנחנו נראה התנהגות של גרף שנראית ככה, low, high, lower low, lower high, זאת אומרת נמוך, יותר נמוך מהקודם, נכון? וגם הגבוה יותר נמוך מהגבוה הקודם, ובעצם זה המשכיות, זו תנועת ירידה. מתי קורה שינוי מגמה? שנוצר לנו בעצם משהו כזה. low, סליחה. low, high, lower low, נמוך יותר נמוך, וה-lower high, אוקיי? זה עדיין המשך מגמה, ומה שקורה פה בעצם שינוי המגמה קורה. אם אנחנו רוצים להתמקד, יש לנו כאילו את ה-low, high, ופתאום יש לנו higher low, במקום lower low. low, high, lower low, lower high, higher low, יותר גבוה מהלואו הקודם, נמוך שיותר גבוה מהנמוך הקודם, בעצם מה שאנחנו נרצה לראות פה זה, אחר כך שיהיה higher high, יותר גבוה מהגבוה הקודם, ועוד פעם,
higher low ו-higher high. זה שינוי מגמה. זה האזור שאנחנו רוצים להסתכל, למצוא אותו, בין אם הוא נמצא מלמטה כלפי מעלה, ואם אני אהפוך את כל הדבר הזה מראה הפוך, זה יהיה בעצם לזהות תנועה שמשתנה מלמעלה כלפי מטה, אוקיי? טופ בעצם, לזהות את הטופ. איך זה נראה? גם פה. אם נקשקש פה, אז יש לנו high, low, higher high, higher low, higher high, higher low. זהו, פה אנחנו מתחילים לאבד את זה, כי פה בעצם אין יותר גבוה מהגבוה האחרון, אז בעצם אנחנו עושים דשדוש, ואז מה קורה? הופה. lower low. רגע, נגיד שיהיה פה high. אז מה שקורה, יש לנו high, low, ניקח את כל הדבר הזה כדשדוש כ-lower high, ו-lower low. אז בעצם אם היה לנו גבוה יותר גבוה כל הזמן, פתאום היה לנו גבוה וגבוה יותר נמוך, ונמוך שיותר נמוך מהנמוך הקודם. זה שינוי מגמה. כאן נוצרה שינוי מגמה, וזה באמת מה שראינו בהישפכות של המחיר כלפי מטה, ממש בזמן האחרון. זהו, אז אם ננסה לסכם את הדברים, כי זה קצת נהיה ארוך, אנחנו כרגע באזור קנייה, מכאן יכולות לקרות בעצם שתי סיטואציות. הראשונה, נקרא לזה 3 סיטואציות. הראשונה היא דשדוש בתוך האזור הקנייה וחיפוש מגמת כניסה, או האופציה השנייה היא פשוט מפה להמשיך לטפס כלפי מעלה. האופציה השלישית היא לא לדשדש, אלא בעצם להמשיך את מגמת הירידה, לשבור את האזור שאנחנו בעצם רוצים לראות אותו כאזור תמיכה, האזור שבו אנחנו נרצה לקנות או להחזיק עדיין את הכסף שלנו, מה שיעיד על ירידות הרבה יותר גדולות. לכן האזור שכרגע אנחנו נמצאים בו, לא יודע לכמה זמן, הוא אזור ששווה לעקוב אחריו ולהסתכל עליו בימים הקרובים, או אולי בוא נקרא לזה בשבועות הקרובים, כי אנחנו מסתכלים פה במקרו מאוד גדול, אני נותן פה ניתוח פעם בשבוע בגדול. וזהו. אם יש לכם שאלות, אם יש לכם דילמות, אם יש לכם דברים שלא קשורים לגרפים, או דברים שאתם לא מבינים והייתם רוצים לדעת, כל דבר, אם הסרטון הזה עזר לכם, אתם מוזמנים לרשום לי, ומוזמנים לשאול שאלות פה בתגובות למטה, שיהיה סופה שניים והמשך שבוע טוב.